מה זה רק בגלל השלג? יש שם גם אדמות אבל לחקלאות, מזג אוויר נח וגם מקווה יין. טוב, אני צריך לנהוג, אז אמא תמשיך לספר לכם. כן, יש שם הרבה אטרקציות ומקומות בילוי, נגיד כל מיני מסלולים ומרוחות, נגיד יש את הר חמון, שמאוד כיף שם להיות בשלג בחורף, ויש גם נוף יפה, וגם בחורות שוות. סליחה? סולח. יש גם מטעי דובדבנים, ואני זוכר שאכלנו דובדבנים בחורשה שם, והתלכלכה לי החולצה, אבל הדובדבנים היו מאוד טעימים. כן, צודק. היה שם משקה. תמידים יש שם פרות. אבל אני שונא ריח של פרות. אל תדאג. אתה יודע שיש מקומות שבכלל לא מריחים את הריח? תופתע לדעת, יש מקומות, יש יישובים שבכלל אין בהם פרות. אבל אנחנו נגור במקום שאין בו פרות, נכון? כן, בטח, אל תדאגו, יהיה לנו בית נפלא. אני לא מבינה למה אתם כל כך לחוצים. חוץ מזה, בטוח תכירו המון חברים. אבא, אמרת פעם כשהייתם ילדים, עשיתם פרסומת שתעודד את ההתיישבות ברמת הגולן ורצח. כן, אמרתם שעשיתם איזשהו סלוגן או משהו, נכון? אז אתם יכולים להגיד לנו אותו. נכון. שיר, את רוצה שנלמד את הילדים שלנו? כן, בטח, למה לא? תן רק להיזכר. אוקיי, אני מוכנה. 3, 4 ו... רמת הגולן ברכס החרמון. המקום לגור בו. רמת חיים. מקומות מעניינים. תיירות בשפע. הגולן וחרמון. לשלטון. נשמח לראות